השיר שלי נקרא עדות. זה מה שיעיל ביקש שאני אכתוב, אני מיד הלכתי וכתבתי. ונשארו הבתים השרופים בין שבילי ירק ופרחים. ונשארו הדלתות הקרוצות שנופצו בגרזינים ובקלשונים. ונשארו עגלות הילדים שבעליהן נחטפו לשבי. ונשארו רכבי נכים שאבריהם נגדעו. ונשארו גופות ילדים קרוטי ראשים. ונשארו ריחות שריפה וריחות אנשים מתים. ונשארו המכוניות המפויחות בצדי כבישי טבע אזורים. ונשאר היער פרוע ופרוס לטביעות רגליים רוקדות. ונשארו הסבים בתוכם הסתתרו צעירים שמחים. ונשארו הארס והחורבן של פוגרום. ונשאר השקט הפסטורלי אחרי קולות הנפץ ובכי הילדים. ונשארו כלי הנשק שלא הספיקו להרוג. ונשארו השדות הצמאים לחקלאים. ונשאר חבל ארץ נטוש ומייבב. ונשארה הקינה. ואין הנחמה יכולה ואין הדעת מסבירה. ובערת העין ובערת הלב צרובים. משה, שמות.